שלום לסמכות שהנכן. ברוכות הבאות אל הערוץ הנפלא של ההקשבה. אני קרן אור יניב, עוסקת בתודעה, באנרגיה ובטלפתיה, מתקשרת הילרית וקוראת אנרגיות. כפי שהנכן והנכם יודעים וחשים, אנחנו בימים של שער ומראים לנו את האפשרות להתחבר אל הסמכות הגבוהה שלנו ואל החיבור אל הגוף הפיזי והאנרגטי, שהוא מכונה מורכבת ומופלאה. בימים אלו אנחנו יוצרים את הכוונה וגם מתרגלים את החיבור, כדי שבעשורים הקרובים נוכל לקבל וגם לבטא את הגאוניות שבחיבורים אלו. אותה הגאוניות מראה לנו שהגוף והתודעה שלנו מסוגלים להיות ולתפקד בסינכרון עם כל החלקים שבנו ועם חלקי היקום, כדי לחיות מתוך מודעות, לחיות מתוך מימוש הייחודיות והתדר שלנו, כדי שנוכל להתפרנס בדיוק ממה שמתאים ונכון לנו, כדי שנוכל ליצור סביבה שתומכת בנו, כדי שנוכל להבין איך לאפשר לגוף שלנו לרפא את עצמו, וכדי שנדע לרפא אותו בדיוק כפי שהיקום מתכוון. הגופים שלנו יודעים לעשות וליצור דברים נפלאים, במיוחד בשילוב עם האלמנטים, המערכת הסולרית, הירח, האוויר, המים, האש ועוד, וכעת אותן אפשרויות כמו ריפוי, כמו הטענה סולרית של הגוף ואפילו הטענה של גופים אחרים, יותר ויותר נגישות למי שרוצים ללמוד ולהבין. כפי שכולכם חווים כאנושות והיקום איתכם, הנכם משילים כעת בצורה מסיבית את כל מה שיצר אצלכם חולי נפשי, אנרגטי ופיזי, מתוך תודעה הישרדותית, שבה לא יכולתם ולא הצלחתם להיות מודעים לעצמכם, ולכן בחרתם בדרכים שיעזרו לכם להישאר בחיים. ייתכן ואינכם מרגישים את ההשתקפות של אותן בחירות דרך הגוף הפיזי, וייתכן שתרגישו איך ההשתקפות הזו, אותה השתקפות מוגברת בביטויה, וזאת מתוך זאת שלא הצלחתם להרגיש את עצמכם, את הכאב והפגיעות, ולא ידעתם ולא למדתם איך ליצור לעצמכם חיים שהולמים את הייחודיות שלכם. ולכן יצאתם מעצמכם שוב ושוב עד שנוצר ביטוי של הגוף, כדי שלא תוכלו יותר להתעלם ממה שאינכם מרגישים, ויתאפשר לכם יותר ויותר להיות מודעים. בעזרת המודעות, אינכם למדים על עצמכם, על היכולות שלכם ועל איך נכון לכם לחיות בעולם הזה. זו ההתרכזות אשר אינכם עושים כעת, וממנה תוכלו להמשיך וללמוד על נפלאות הגוף והתודעה האנושית ועל היכולות של שניהם. פה במרחב אנו למדים על התודעה שלנו ועל איך היא יוצרת השפעה והטבעה דרך החומר, ובכך מאפשרת לנו לחיות מתוך תשוקה, שלווה וסיפוק. בנוסף, אני מזמינה אתכן ואתכם לתרגל עם הגוף הפיזי והאנרגטי על מנת ליצור לעצמכם סביבה אשר תומכת בתודעה שאליה אתם מכוונים, ובהמשך נמצאים התרגולים. כלומר, התודעה והסמכות הגבוהה מוקרנת אל הכלי ונמצאת בהווייתה בתוך הכלי. ואת אותו הכלי שהוא הגוף המוקף באנרגיה, אתם רוצים לדעת להתמיד ולהזין בכל יום. האדם השלם הוא אדם אשר פונה אל כל המערכות שממנו הוא מורכב, ואם אתם עוברים דרך ופוגשים את הנפש שלכם, תרצו לתמוך בה גם בעזרת הזנה של הגוף, התודעה והרוח. כיוון שאנו בימי שער אשר ישפיעו הרחק מעבר לעונה הקרובה, בואו נראה מה אפשר לעשות ואיך אפשר לתרגל כבר עכשיו.
ולמשך ימות הקיץ על מנת ליצור סביבה תומכת ולזרוע אנרגיית חיים גבוהה ותודעה גבוהה שתעזור לכם לצלוח את השנה הקרובה ולייסד בסיס משמעותי לשנים הבאות. הדבר הראשון שאתם יכולים לעשות, ערכו סדר וניקיון. סדרו את הבית ואת סביבת הבית, אפילו ברכב, זרקו כל מה שקרוע, מה שהעלה חלודה, מה ששבור ומה שעומד ומאוחסן ללא שימוש ממשי. בכל פעם, כאשר אתם יוצרים סדר וניקיון ומשחררים את המיותר, הדבר מאפשר לכם לפנות מקום, להאריך ולהתרכז במה שכן יש לכם, ומה שיש צריך לשרת אתכם ולא להכביד עליכם. החפצים הנכונים תורמים לאיכות החיים, וכאשר הסביבה שלכם נקייה ומסודרת, הדבר תורם לתדר גבוה שבו אתם רוצים להיות. הדבר השני שאתם יכולים לעשות, לכו לישון מוקדם. כאשר אתם מאפשרים לגוף שלכם לנוח כשהוא צריך, המחזוריות של השינה עוזרת למערכת החיסון שלכם לרפא, לאחות ולשחרר את מה שמיותר מהמערכת ולאפשר לאיחוי של מה שצריך להתאחות. הדבר השלישי שאתם יכולים לעשות, קומו מוקדם, לפחות בין 5-6 בבוקר, ותרגלו עם הגוף בהקשבה, תרגלו מוקדם עם הגוף, בין אם זה מדיטציה, נשימות, צ'יגונג, יוגה וכו', והליכה בשמש הראשונה, מה שמעורר, מניע ומחזק את אנרגיית החיים שלכם ותורם משמעותית לריפוי של הגוף הפיזי, האנרגטי, הנפשי וגם התודעתי. הדבר הרביעי, כמו שהתחלנו להגיד, עשו הליכה מוקדם בבוקר עם שמש ראשונה, בין 10-15 דקות כדי להטעין את הגוף באנרגיה סולארית הנחוצה למערכת העיכול, לראייה, להערכה של אנרגיות קשות, להעלאת אנרגיית החיים ותמיכה במערכת החיסון. הסולריות המוקדמת של השמש היא משמעותית כדי לאפשר לגוף להיבנות מהבוקר. דבר חמישי שאתם יכולים לעשות, איכלו רק כאשר אינכם רעבים. כאשר אתם רעבים, הגוף מוכן לאכול. אין צורך לעשות דיאטות מסוימות. הקשיבו לגוף שלכם והוא יספר לכם מה וכמה מאותו המזון אתם צריכים. דבר שישי שאתם יכולים לעשות, בין השעות 7-9, המשיכו להעלות את אנרגיית החיים שלכם. הקשיבו לצלילים מתכתיים, כמו קערות טיבטיות, מה שעוזר למערכת העיכול שלכם ולערוץ הקיבה. 7. בין השעות 11-1, השמש נמצאת במקסימום האנרגיה הסולרית המיטיבה. קחו כמה מיכלי מים והניחו אותם למשך כשעתיים בשמש. לאחר כשעתיים אפשר להתחיל לשתות מהמים. כך אתם מסירים מחלות, חוסר הרמוניה, מזל רע אפילו. אפשר לעמוד באותו הזדמנות גם עם הגב אל השמש בין 5-10 דקות. כאשר אינכם שותים מהמים, מוטענים באנרגיה סולארית, אתם עוזרים לגוף לרפא את עצמו ואת אנרגיית החיים שלכם. ואם אתם, כשאתם עומדים בשמש, אתם גם תופחים בעדינות, תוך כדי שהייה בשמש על הגוף, זרועות, כתפיים, רגליים, גב, אגן, והמשולש שבין הכליות לבין עצם הזנב, כך אתם עוזרים לזרימה בעמוד השדרה, טוענים אנרגיית חיים שמגיעה מהאגן ועוזרים להסיר חיידקים ומיני מזיקים. 8. סיימו לאכול לפחות עד השעה 6, כך אתם מאפשרים למערכת העיכול שלכם לנוח בין 12-14 שעות. 9. הדבר האחרון שאתם יכולים לעשות, לפחות ברשימה הזאת,
תרגלו את המדיטציות הבאות על מנת לאפשר חיבור דרך אנרגיה קוסמית גבוהה שעוברת דרך הידיים שלכם אל מרכז האנרגיה של הלב ואל מרכז האנרגיה של הטבור. שבו כאשר הידיים שלכם יוצרות צורה של פרח, כלומר הזרטות, האגודלים ושורש כף היד נוגעים זה בזה, והתרכזו בצבעים הבאים על מנת להתחבר אל אנרגיה גבוהה של ריפוי. בסיום כל צבע אשר נכנס דרך הידיים, הניחו אותן על מרכז הלב ועל מרכז הטבור. מדיטציה של חיבור אל הלב וחיבור הטבור אל המערכת הסולרית של היקום, בצבע צהוב וזהב. מאפשר לכם הטענה חשמלית, איחוי לב שבור, איחוי עצמות וחלקים שנפרדו בתוככם. מדיטציה של חיבור הלב וחיבור הטבור אל האור הלבן מאפשר לכם לחוש את האור אשר מכיל את כל הצבעים, מה שמאפשר לכם טיהור והטענה של התודעה הגבוהה וחיבור אל האור שמעבר. מדיטציה של חיבור הלב וחיבור הטבור אל אנרגיית ריפוי בצבע תכלת עוזר לכם לשחרר קרמה קשה, חולאים קשים וחסימות. מדיטציה של חיבור הלב וחיבור הטבור אל אנרגיית ריפוי בצבע אדום, אפשר גם סגול, מאפשר חיבור אל אנרגיית החיים ואנרגיית הזנה של האימא. שימו לב שאינכם יוצרים כעת בסיס תודעתי, פיזי ואנרגטי לשנים הקרובות. שימו לב כי אנו מתכוננים אל 20 השנה הקרובות ומתחילים ומתרגלים את הידיעה מתוך החישה והתודעה, ולא בהכרח רק מתוך הוכחה שאנחנו והיקום הם מה שאנו רואים במו עינינו. האמינו ודעו כי אתם מערכת נפלאה שיכולה לעשות דברים מופלאים, ותודה שאתן ואתם במרחב של הקשבה אלחושית ורב חושית. לחצו לייק על הסרטון כדי שיגיע אל כמה שיותר אנשים, שתפו את הסרטון, ואם זו הפעם הראשונה שאתם בערוץ, הצטרפו בעזרת כפתור הסאבסקרייב, כך תקבלו ראשונים את הידע שאני מעלה. ולהתראות בסרטון הבא. קרן אור.